שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת כי תצא. רש"י כותב בתחילת הפרשה שלא סתם נסמכו שלושת הפרשיות, אלא כל אדם שנושא אישה במלחמה, סופו לשנותה וסופו שיצא לו ממנה בן סורר ומורה. למה סופו לשנותה וסופו שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה? כי אדם שמתחתן עם אישה אך ורק בגלל שהיא מצאה חן בעיניו, בלי שום קשר עמוק יותר, בלי שום קשר אישי יותר, סופו לשנוא אותה. אבל החשוב עוד יותר הוא שסופו שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה. זו לא כללה, זה דיווח. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני מאשר לך לפי ההלכה להתחתן עם האישה הזו, אבל תדע לך, בסוף יצא לך ממנה בן סורר ומורה. אתה יודע למה? כי בדרך הטבע, אדם ששונא את אשתו, הוא זוכה לבן סורר ומורה. בדיוק כמו שבדרך הטבע, אדם שמתחתן עם אשתו אך ורק בגלל המראה החיצוני שלה, ללא שום קשר אמיתי מעבר לכך, סופו לשנוא אותה. מה קורה לילד שגדל בבית שהאבא והאימא שונאים האחד את השני? אז זה מתחיל מזה שזה לא מוצא חן אחד בעיני השני, אבל זה מתפתח למריבות, זה מתפתח למילים בוטות, זה מתפתח ליחס שאינו הגון. הילד נמצא באמצע, וילד שרואה את ההורים שלו רבים אומר, שניהם צודקים, לא אבא ולא אמא, אני אבחר לי דרך חדשה. היסוד של חינוך הילדים הטוב והמושלם מתחיל בשלום בית טוב ומושלם. כי רק בבית שבו ההורים תמימי דעים, מכבדים זה זו וזו את זה, חיים משותפים יחד, שם יכול בדרך הטבע לצאת ילד בריא בנפשו, ילד תלמיד חכם גדול בתורה וביראת שמיים טהורה. אבל ילד שרואה שהדרך הזו שההורים מנחים אותו בה, היא דרך שמובילה למהמורות ולבעיות, בוחר לו מיד דרך אחרת, ומקווה לפחות ששם הוא ימצא את השקט והשלווה האמיתיים. ברכת שבת שלום וברך ממני, ומכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ, ומה לא, וברוכים תהיו.